שעם ישראל היכה את החוטים בתימן. מי אלה החוטים? אז אנחנו יודעים שיש שבע עמי כנען, אחד מהם זה חטא. חטא הם אלה שעליהם אומרת רבקה, אם לוקח יעקב אישה חיתית, למה לי חיים? עד כדי כך. וכתוב על הנשים של עשיו היו חיתיות, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. כל כך צרות עשו, רש"י אומר שכל מעשיהם לכעס ולעיצבון. מהחיתים האלה נולד אליפז, מהם נולד עמלק. אלה הכי רעים, הכי רעים. לא יודע אם הם צאצאים שלהם, או רק נקראים על שמם ומחזיקים במעשיהם, אבל שמכים אותם זו בשורה טובה. ההלכה אומרת, שולחן ערוך, כאשר אדם מתבשר בשורה טובה, שהיא טובה לו וטובה לאחרים, צריך לברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הטוב והמיטיב. בשורה טובה, יש בשורה יותר, זה טוב לנו, טוב לעולם, כל העולם סובל מהם. זה הכי הטוב והמיטיב. ויש, כתוב המגן אברהם, איך מברכים ברכה כזאת? אדם עומד עם פנים שלו לצד בית המקדש, דרום, צפון, מזרח, כל אחד מה... אומר, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, ואז לברך את הברכה הזאת, תודה להשם יתברך. מה קרה אם אדם שמע את זה אתמול ונזכר עכשיו? אם הוא עדיין שמח, צריך לברך. זה בשורה טובה, איך אדם יכול להישאר אדיש? אז מי שלא הספיק, אנחנו נגיד תודה להשם יתברך, הטוב והמיטיב, ברוך השם, תודה רבה.